אחד שהיה היום, אני קורא לו פייק ניוז, עשו עליו ספין גדול היום בתקשורת, וזה דוח השמאים על מחירי הדיור. למה אני אומר שזה פייק ניוז? כי באה קבוצה של שמאים שיש להם אינטרס כלכלי מובהק לשדר לציבור פאניקה על מחירי הדיור, ובמקום להסתפק ולהגיד יש נתונים, יש גוף ממלכתי במדינת ישראל שנקרא הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, שפרסמה נתונים על מחירי הדיור, ודרך אגב, לפעמים הם עולים, לפעמים יורדים, אנחנו עוקבים אחריהם, לא אומר שהושלמו המלאכות, אבל באה התאחדות השמאים, ומה הם עשו? קצת כמו הדיון הקודם, הם לקחו 16 ערים בלבד, מתוכם 10 ערים במרכז הארץ, בדגש על מודיעין ותל אביב, ואמרו, תראו, מה שהלמ"ס פרסם לא נכון, המחירים עולים. למה? אנחנו לא החשבנו את הפריפריה, לא החשבנו את מחיר למשתכן, וראה זה פלא, המדד שלנו עלה. מה אמרתי ליו"ר איגוד השמאים היום ברדיו? אמרתי לו, אדוני היקר, זה כמו שאני אשאל אותך מה מחירי הרכב בישראל, ואתה תגיד לי, בדקתי את מחירי המרצדס והאאודי, והמחירים יקרים, מעל 200 אלף שקל, או לא יודע כמה עולה מרצדס היום. אבל לציבור לא קונה רק מרצדס, הוא קונה גם מזדה וטויוטה ועוד הרבה רכבים אחרים. כנ"ל במחירי הדיור, הלמ"ס לוקח 60 ערים, כי בונים, נכון, מחירי הדיור בתל אביב עלו ברבעון האחרון של 2016, ועל זה השמאים מפחידים את כל הציבור שהמחירים מתייקרים. אבל מה לעשות, לא כל מדינת ישראל גרה בתל אביב, גרים באפולה ובקריית מוצקין ובירוחם ובמעלות ובהרבה מקומות, ובשמה בנו יותר, ובלא מעט מהערים האלה המחירים לא עלו. ולכן אני אומר לאיגוד השמאים, יש פייק ניוז, אפשר, אני יכול להבין למה אתם רוצים שכולם ידברו על זה שהמחירים עולים. אני לא מתכוון להסתיר נתונים, לא אומר שהמשימה הוא שלמה, אנחנו נלחמים כאן בפשלות של עשור, זה ייקח זמן שבאמת המחירים ירדו, אבל מה שבטוח שאפשר לסמוך הרבה יותר על הנתונים של הלמ"ס ולא על נתונים איגוד השמאים. תודה רבה.